במקום בו אני גר הליקופטר עובר, זה סימן למה שהוא רע. אם לאבו כביר או לתל השומר הוא נושא את הבשורה המרה. בימים האחרונים אני שומע אותם לפעמים פעמיים ביום. זה מתחיל בטרטור, מתקרב מהים על קו החוף מצפון לדרום. לפעמים אני יושב ושותה לי קפה, מסתכל בחלון הגדול, והאופק בהיר והיום כה יפה, ואוזני מזהה את הכל. וברדיו קולו של הכוכב התורן מדבר על ילדותו הקשה, על הורים אלימים, על עצמו כקורבן, על שנים שנכנע לבושה. לכל פרט שנפער בעברו הקצר כבר מצא את דרכו אל השיר, השיר האחד שאיננו נגמר, שמזכיר את השיר, שמזכיר את השיר, שמזכיר את השיר. ובערב כזה אני שם את המעיל, מעיף עוד מבט אחרון, סוגר מאחוריי את הדלת, ורק בחוץ אני מציץ בשעון. עכשיו 28 בערב, יום הכיפורים, כשאת השקט מפר הליקופטר בודד חוצה שמיים שחורים. זה כמעט חולני, אני אומר לעצמי, על מה אתה חושב? אז מה אם זה אותו הליקופטר תמיד? בטח לא רק אתה שמת לב. כותב לך שירים כשאת ישנה, מודה על שנתת בי אמון. אני אוהב את המילים, מאוהב במנגינה, נהנה להעריך לזיון. שאלו אותי כבר, אתה כל הזמן שאל, מתי אתה עובד? בשבילי איך לומר, זה אותו הדבר, רק המחיר נעשה יותר כבד. במקום בו אני גר הליקופטר עובר, זה סימן למה שהוא רע. מכאן אני רואה אותו בין העננים מתגלה ומיד נעלם, ולמטה בונים מגדלי בניינים, עוד מעט הם יסתירו את הים.